אז הבעיה היא שיש לך מאבק פנימי בראש, יש לך כל מיני קולות בראש, יש לך כל אחד שאומר, אני חייבת לחזור אליו לנרקיסיסט הזה, לא יכולה לחיות בלעדיו, יש לך כל אחד שאומר, לא, למה לא לחזור אליו? יש קול שאומר, אני אעשה 5 פעמים בשבוע פילאטיס, ויש קול שאומר, אני רוצה שכב במיטה, רק הוגיות הבאדי, לא לעשות שום דבר. יש אוסף של קולות, והבעיה היא שהם לא מסכימים ביניהם, ויש קונפליקט בין הקולות האלה. זאת הבעיה המרכזית. אז בואו אני אשב רגע פה על הכיסא, ואני אסביר לכם מה הפתרון. המשורר הסופי רומי, הוא אמר, הכל דומה לזה שיש לך וילה, כמו זאת פה למשל, ובעל הבית נסע לחופשה. עכשיו, בעל הבית נסע לחופשה, יום אחד הכובסת מנהל את הבית, יום אחד הנהג מנהל את הבית, יום אחד הטבח מנהל את הבית, וככה זה נראה. אז מה התשובה? צריך להחזיר את בעל הבית, צריך להחזיר את בעלת הבית. נקרא לה בעלת הבית, נקרא לה ההורה המיטיב אבל הרציני, שיחזור הביתה ויעשה שלום בין הקולות השונים. לא, אני לא אלך כל יום לפילאטיס, ולא, אני לא אחזור לנרקיסיסט, אני אלך פעם בשבוע לפילאטיס. אנחנו כן יכולים לבכות שאנחנו מתגעגעים אליו, אבל לא נחזור אליו. יש בעל הבית שמסדר את הקולות השונים ומנהל את העניינים. מה צריך להחזיר את בעלת הבית? איך עושים את זה? עושים טיפה אחורה על הכיסא, מסתכלים בחוץ על הסיטואציה, זה בעל הבית. כן, יש כל מיני קולות, כל מיני רצונות פנימיים, ואנחנו נרגיע את כולם, אף אחד לא יצא לגמרי מרוצה, וננהל את העניינים נכון. לכן מה שצריך זה למצוא את בעלת הבית הזאת שמסתכלת מבחוץ, על הדרמה שמסופרת בתוך הראש שלך. לא לחפור יותר מדי, להחזיר אותה ולנהל את הראש שלך מהמקום הזה, שיהיה לך יום מקסים.